בנית לך מגדלי, למה הכל בגללי, מה הולך אצלך בלב. במגדלים יש גם קצת מינה דבר, אבל לא באמת, זה לא הסיפור שלי בשביל זה. ויש שם כאילו חלק גם מדברים שאנחנו עברנו, אבל זה לא שונה מהרבה סיפורים שאנחנו כבר מרגישים ושומעים מהסביבה שלנו. אנחנו חיים בדור כזה, מערכות יחסים רעילות פוגשות אותנו בכל פינה. מה, שכל אחד יראה את זה איך שהוא רוצה ויקח את זה כאילו לאן שנראה לו לנכון, שהרבה אנשים מייחסים את זה לחיים האישיים שלהם, ואני מקבל הרבה הודעות כאלה גם כן, אפילו יותר מאשר מה שמייחסים כביכול אלינו. לקחנו בחשבון, זה מה שעלול לקרות כשאנחנו נעשה שירים כאלה, אבל בו זמן גם הבנו שברגע שאנחנו צמד של גבר ואישה, ברור שנעשה שירים שגם קשורים לאהבה, כאילו בין אם זה קשור אלינו ובין אם לא, זה יצירה בסוף. מה לך כמובן איפה מגדלים? אני נכנסת למקלחת. אולי כאילו זה פחות ראפ ופחות כאילו חרוזים עכשיו וטכניקה וכמו איזה אבן דרך של משהו שלא ידעתי שאני מסוגלת לעשות לפני חצי שנה, אז כאילו אני ממש מחוברת רגשית כזה. אני בכנות, החלק האהוב עליי בשיר זה סוף הוורס של נס, שהיא עושה את המשחק ושנינו, ואז יש לה קטע כמו נסרין בינינו. כל האלה? כן, אז זה החלק שאני אוהב. שניכם אוהבים את החלק של נס בקיצור. את החלק של נסרין אתה מתכוון. זה נסרין בכלל. אתה יודע איך היא מחכה את נסרין? שמעת את זה פעם? לא. וואי. מלא. אם לא הקול של הבוקר, אז נשבע את זה. זה אתה רוצה, לא, אין מצב. No way. אל תדאג, לא. תשלח. נשלח אבל.